שלום חברים, אני נמצא כאן במתחם המערבי של הרכבת. אני שמח לבשר שמתחם הבדיקות שהיה באקו פארק יעבור לכאן. אני מבקש להודות לאנשים טובים שעזרו בדרך, ליאוז והנהלת הרכבת ומגן דוד. ראש העירייה הנחה את מנהל אגף אכיפה וביטחון גיל שלמה למצוא פתרונות, ביחד שילבנו ידיים, ואני שמח שמתחם הבדיקות עובר מהאקו פארק לכאן, למתחם החניון המערבי של הרכבת. תודה ונשתמע.